כמו של מלך מלכי מלכים הקדוש ברוך הוא, שהוא ראשון ואחרון וברך כל בעלה ברכה השנתית של תניא הקדוש, שפטת עמנו, יזכו לאריכות ימים, שנים טובות, נעימות, בסוף השמחות, אתם שלום, ביתכם שלום, בכל אשר לכם שלום, אמן כי יהי רצון. תפרח כשושנה, שיעור יומי תרפ"ח. להיזהר משיחה בטלה בשעת לימוד תורה. או, זה חשוב מאוד. על כל פנים, לשונו הקדושה, מלמד אותנו בתניא שבתוך האותיות של התורה הקדושה, מלובש הרצון העליון של הקדוש ברוך הוא. יהודי בא ולומד סוגיה כלשהי בגמרא. בתוך מילה ומילה שכתובה בגמרא, מסתתר אורו ורצונו של הקדוש ברוך הוא. כל התורה כולה היא שמותיו של הקדוש ברוך הוא. ממילא, בכל מילה שאתה קורא, אתה בעצם מזכיר שם השם. י' כ' ו' כ' עד מי א' ל' והלאה. אתה בעצם מזכיר שם השם. ואת איזה מיום ליום אתה הולך ומתקדש יותר ויותר. לכן הבעל שם טוב הקדוש מסביר מה זה לימוד לשמה לשם האות בעצמה. שהאות בעצמה זה חלק ממנו יתברך. אז מי שמתחבר לזה, אוחז בו חיל ורד בזמן לימוד תורה. אומנם הפשט של הסוגיה עוסק כל מיני עניינים גשמיים לכאורה. אם זה שור שנגח, או אישה נקנית, או ארבעה אבות, או טל מלאכות שבת, או כל סוגיה בפני עצמה, אבל מאחורי כל מילה ומילה מסתתרים סודות עליונים ושמות קדושים. גם זה שורש ההבדל בין תורה של כאן לתורה של שם. תורה של כאן היא מתואמת לפי ההווי הגשמי והחומרי של כאן. אבל תורה שלומדים שם היא תורה אלוקית, בהתאם להווי האלוקי האינסופי שמתגלה שם. מכאן נובעת גם החומרה הרבה שלא לדבר שיחה בטלה באמצע הלימוד, כמו שאמרו בגמרא הקדושה, חגיגה י"ב. הנה השבוע זכינו לעשות סיומים. שנה הבאה נראה את כל הקהל הארצי שלנו איתנו בעזרת השם. ושם אמרו, בחגיגה י"ב, כל הפוסק מדברי תורה ועוסק בדברי שיחה. מאכילים אותו גרך לארץ תמים חס ושלום. בן איש חי מסביר, ירחנו בזה מי שרוצה לראות בחלק א' של חלב הארץ, פרק ג' ענף ד', שלא להפסיק באמצע לימוד שיחה בטלה, שם כתבנו גם אני חושב בן איש חי, זה עוד הרבה דברים נפלאים בזה. ולמה מזגח אל הרתמים, ולמה דווקא רותם, מעניין שבו. דברים קצת ממש, ממש דברים חשובים. כי בזמן הלימוד שהאדם לומד, עוסק בשמותיו הקדושים של הקדוש ברוך הוא, וזה איך הוא מסוגל להעיז, להפסיק באמצע הלימוד, לעסוק בדברים בטלים. לכן ברגע שהאברך נכנס לכל ולעצוף הסתר, עליו להשתדל בחוק יכול להתרכז את זה בלימוד, ולא לפנות כל מיני שטויות והבלים. מה נעמוד דבריו של החזון איש? באגרות, חלק א' אגרת ג', כתב ללמוד שעה אחת, ולהפסיק שעה אחת, וקיומתו האפס והעדר. הרי זה זורע ושולח אל המים לסוחפן. עיקר הלימוד הוא התמידי והבלתי נפסק. בלימוד התמידי הוא סוד הקדושה. וזה שעושה תורתו קרעים קרעים, אוסף רוח. מן הראוי לחבל תחבולות, איך לקנות את התמדת הלימוד, ולהתפלל על זה תמיד. תראו איזה דברים. כלומר, המפתח לזכות לברכה בלימוד תורה, זה א' כוונת הלשמה, שהידע הלשמה הוא נדבק בשכינה, ב' הרצף. אמנם, אומר רבא, יחד עם זאת, מעולם לא היינו בעד תענית דיבור מוחלטת. כמו שלפעמים ניגש אליך יהודי, שואל אותך איזו שאלה, עניין שמאוד דחוף לו, ואותן אשתך מתקשרת לצורך עניין דחוף, דברים מדהימים. תראו גם בוודאי, המצווה גם צריך לדבר, אז בטח, שממלא פי מים ולא עונה בטענה של תענית דיבור, זה אגואיסט, אינו הלך אותה. פעם, מספר רבא, תראה תורשנו הרב, וביורה מיכל לזכות להגן עלינו. הגיע לאחד מראשי הכוללים. הרחבי הארץ, ביקש להוסיף סכום מסוים במשכורת של אברכי הכולל, מעבר למה שמקבלים.
למה? בגלל שבכל השול האברכים עושים תעני ליבור משך כל הזמן סדר לימוד. הוא היה כל כך בטוח שאני אשמח מהרעיון הזה, שיחשו לעצמו לבשר לאברכים ולבשר התורה של תוספת שכר עוד לפני שהוא שאל אותו נהפך. אולם להפתעתו רבה ממש לא התלהבתי מהרעיון. והפתעתי לשבדעתי דווקא להוריד להם. משום כך, שמעשה ודאי שלא עשיתי זאת, לא הורדתי, אבל כיוון שכמו שיש מצווה לשתוק, איכן שצריך לשתוק, מצווה לדבר, איכן שבאמת צריך לדבר. ומי ששותק בעת ההיא בטענה שבטעני דיבור, הוא לא מלא שגורם נחת רוח להשם. אחד טען לפניי, שיפנה כל מה שכתב החפץ חיים בספרו, ביין סור לשון הרע, בטוח שהשרוי כל הזמן בטעני דיבור. ישבתי לו שעד רבה חפץ חיים, היה מדבר כל יום בלי הפסקה. אז מה הריבות של חפץ חיים? פעם הוא דיבר מה שכתב משנה ברורה, פעם דיבר מה שכתב בביאור הלכה, ופעם מה שכתב שער הציון, ובשער דברי תורה שכתב ספריו הרבים. זכות שתמיד היה מדבר דברי תורה בלי הפסקה, זכה להערכותי מבחי 94 שנים, גם בבסלי ככה, 94 שנים, וכן זכה שספרו ההלכתי משנה ברורה התפשט בכל תפוצות ישראל, נעשה לאבן השתייה של עולם ההלכה, בפרט באור החיים. ושולחן אור החיים ללמוד בלי משנה ברורה זה בלתי ניתן. זה לא מומלץ, זה לא שייך בכלל. להבין פשט ההלכה בלי משנה ברורה אי אפשר. רק כדי שניתן לומר שלא ספקים שאינו ידע משנה ברורה, לא ידע הלכה. שמירת לשון אין פירושה ברוגזים כל העולם. אדם שואל אותך מה שעה, אתה לא עונה לו, כי אתה שני דיבור. אדם אחד שואל אותך, חביקים לרוב פלוני, אתה נמנע מלהשיב, גורם לו גומת נפש, אשתך מחפשת מענה למשהו קטן, ואתה לא יכול לדבר, כי אתה בדעני דיבור. אתה גורם לאנשים להסתובב לסביבך שעה עוד שעות, אם היית עונה, דקה שתיים, אדם היה מגיע להם מחוז סביצו, אמר, זה מה שהם רוצים ממך. הקדוש ברוך הוא מחזיר לך על החסד הקטן הזה פי אלף, מה? אבי מורי זה צהל היה בעיניי ספר מוסר מהלך, כי זה אבא מספר על סבא. הייתי לומד ממנו הרבה דברים מה שראיתי אצלו, הבנתי מה זה אדם גדול, לא מה שכתוב בספרים. מה שלומדים בספרים שוכחים מאוד מהר, אבל מה שרואים בעיניים לא שוכחים לעולם. אבא עליו השלום מעולם לא נהג לעשות עין דיבור באופן מוחלט. יחד עם זאת, מעולם לא דיבר דברים מטלים. זה שמירת הלשון האמיתית. תמיד היה מדבר מעט מאוד. בצעירותי, כשהייתי בא לדבר איתו קצת, כל מיני דברים, מיד היה משתיק אותי. כיוון שתמיד היה סוג במירת פקטי עם גרסת משנת בעל פה, או זו סוגיה אחרת. אבל תמיד השפתיים רוחשות. כשמדברים איתו, זה היה מבלבל אותו. כאילו תהיה נחם אתה לדבר דברי טעם, אז בטח. ושאתה מתחיל טיפה לגלוש, מיד עוזר אותך. תראה כמה אנשים לומדים אחת לשנה, וכמות הלימוד שהם לומדים, וכמות הדיבור שהם מדברים אחר כך. יהיה, לומדים קצת, אולי גם הם מדברים קצת. אתה שמע שבבית פלוני, תוספות נשים, ושמעות מפי רבנית, שיעור בלכות שמרת הלשון. רק מיד שנגמר השיעור, נפתח הפה, ללא הפסקה. לא מפסיקות אפילו שנייה אחת. הכל מתחיל מהבורות. מגיע חשבון מים, לא משלמים למה, כי כתוב כך וכך, מים גזל, אבל כתוב כך וכך, כל התרוצים הללו, אבל הבלים, לא כתוב כלום, צריך לשלם וזהו. אבותינו אמנם לא למדו בעיון שולחן ערוך של משפט, אבל מרוב תמימותם וישרותם, הם קיימו את החושן משפט, כפי שהוא כתוב, סעיף אחר סעיף. תראו, בהשגחה פרטית השיעור הזה דווקא בערב הילולה של מרן לשולחן ערוך. שימו לב, זה פלא פלאים. אז צריך להשלים עכשיו לראות, להגיע לנו גם תורה של צמח צדק, וגם השייח. היה להם חשבון בנק, מי נותנים הוראה לבנק, לא לחבות שום תשלום, שאין כיסוי, כדי שלא ייכנס עם מינוס, נסתבך עם איסור ריבית, הרוב תמימותם, להתקבל הלב של כל מיני היתרים, כמו היתר עסקה וכדומה. דוגמה נוספת לכך, אחר שהבא עליו השלום עלה לארץ, נאלץ להתעסק עם החקלאות, להביא לכם הביתה, כמו שכותב רבי משה אלשיך, איך הוא כתב, הגיע כפיך כי תאכל, אשר לך וטוב לך, אומר רבי משה אלשיך, הגיע כפיך, לא הגיע ראשך. הראש של יהודי צריך להתייגע בתורה, גם צריך להביא פרנסה הביתה, בסדר, ידיים יעסוקות בכפיים.
באמת הוא הקדוש, הדרשן אלוקי, רבי משה אלשיך, מה הוא התפרנס? הוא היה מייצר ציציות, היה גודל פטילים. זו עבודה שגם היום היא עבודה פיזית, בעבודת יד היא עבודה שמזיעים בהמון. אז הוא היה יוצא מהבית עם איזשהו מהלך בראש, וכל היום היה מערער, והידיים עובדות, וזו עבודה עם המון המון זהה. מזיעים המון בעבודה הזאת. כשמגיע הביתה בערב, אותו היה משהו נראה את החדר שעתיים שלוש, מסכם את כל המחשבות שלו. אחרי מי שימד רבי משה אלשיך יראה, ככה ראיתי עם אבא לפני הרבה שנים, היה לו שיטה מעניינת, מעמיד איזושהי מאמרה, 13, 14, 15 קושיות, אחר כך יסוד אחד שמתרץ את זה. זה היה סיכום של המחשבות היומיות שלו. אז אמא ככה, הגיע כפי חקית אוכל, שרחב תבלך, אני בהתחלה ראיתי את זה ברבי מלובביץ', אחר כך ראיתי ברבי משה אלשיך, אבל זו נקודה מאוד מעניינת. אז אבא מספר שסבא נאלץ להתעסק בחקלאות להביא אוכל הביתה, למרות שבחוץ לארץ למדו דיינות, למדו אבן, למדו חושן, למדו תלמידי חכמים, שהגיע שנת שמיטה, יצאו לחתום על טופס שבו של הרבנות שבו מצהיר על מכירת השדה של הנוכחי, ויזיה מותר לו להמשיך לעבוד בשדה בשנת שמיטה, מה שנקרא יותר מכירה. ברור תמימותו הוא לא הסכים לקבל זאת, מה? אני יכול לחתום שאני מוכר את השדה פשוט שבאמת שאני לא מתכוון בכלל למכור אותה. כל העניין זה רק למצוא פתרון איך לעקוף את הקדוש ברוך הוא ולהמשיך לעבוד בשדה בשנת שמיטה. כל הסבירי ושכנעים אפילו על אוזניים אטומות. הוא לא הסכים. מה קרה לך? עד שאני יכול לקבל מצוות הסדורייתא, לקיים מצוות שמיטה כדת וכדין, שמיטה לחומרה, אני אעשה יתרים. והוא חושב מתקיימה בשדה שלו הברכה ששם נתן אותם גיבורי כוח עושה דברו. שאומרים את השמיטה כדת וחדי, כמו שאמרו, הוא רבי תנחום, הפרשת בעיקרה, גיבור הכוח עושה דברו, ביצחק נפח אמרו, שמורה שביעית, למה נקרא שמה גיבור הכוח, רואה פסדו מופקרת, וילנותו מופקרים, והסייגים מפורצים, ורואה פרוטיו נאכלים, כל מה שיצרו ולא מדבר. באמת גיבור, עבודת המידות. כמו שאני אומר, ציוויתי את ברכתי אליך בשנה השישית, ועשית את דבר שלושה שנים, ומה נעשיתי רואה אצלו? פלא ופלא, פשוט לא יומן. איך יהיו תפוח אדמה השנה הבאה? זה לא כמו שיש בחנויות. הוא מגדל שנה שישית תפוח אדמה בכמויות. שם שקים מתחת לבית מקום שיש אוויר. מזה הם משתמשים כל השנה השביעית, עד שמגיעים הגידולים החדשים בשנה השמינית. המעניין הוא שפתיחתו של הביתה בשנה השמינית י' בניסן. לאחר שנת השמיטה שתפסין סמכת, זמן קצר לפני פתיחתו, ואתי לבקר אותו, מצאתי אותו צוחק, צוחק, שרואי בשמחה מיוחדת. שאלתי אותו, למה הוא כל כך שמח? הוא שמח פני שנזכר שסיפרתי לו שבשטח מושב מתנססת תפירת שלט, המשק הזה שומר שמיטה. ספי אמר לי, גם ברוך השם זכה לשמור, עד כל שבע השמיטות כדת וכדין, ללא שום קולות ופשרות. כלומר, 49 שנים שהיה בארץ, זכה לשמור שמיטה כדת. שבע שמיטות זה יפה לבחינתו, הוא ראה בכך סגירת מעגל, הוא רגיש שברוך השם הוא הגיע ליעד שבשביל הירדה נשמת על העולם, כי את מוכן להחזיר אותה לבורא עולם. אז מה רואים כאן? מה הכוח של הדגדוג במצוות, אדם שלומד תורה ברצף, ולא מפסיק באמצע שיחה בטלה, וגם שלא עושה צביעות, לא עושה תעני דיבור, מצד שני גם לא מדבר דברים בשיחה בטלה. סיכום אור הגנוז, א', כל התורה הקדושה היא שמותיו של הקדוש ברוך הוא, בתוך אותיותיה מלובה שרצון השם יתברך, לכן אדם צריך להיזהר מאוד לא להפסיק באמצע לימודי הדברים בטלים, אולם אין צריך לעשות לשם כך תעני דיבור, צריך להיות מרוכז יותר בלימוד התורה, עד סוף הסדר. עכשיו יש שיעור בשיעור רצף, יש לך חברותה רצף, יש סדר רצף, לפקע מנה בשיעור אל תיקח בכלל טלפון, תשאיר אותו בבית, תשאיר אותו באוטו, תעלים אותו. בכלל שלא יכנס לעשות היצר הזה. אני ראיתי שמי שרוצה להצליח הוא לוקח פנקס, או מה שמפריע לו, מטריד אותו, או שנקודה בפנקס וזהו. ואז אחר כך יפתור הכל, ואתה רואה שכל זה עשת היצר. זה ממש פלא. אדם צריך, בעת אדם צריך לדעת שצריך לקיים מצוות התורה בלי חוכמות, כגון, התורה צריכה לשמור על הלשון, אין הכוונה לא לדבר כלל, אלא הכוונה לדבר רק כמו שצריך. מה שמותר באופן כללי, לא לחפש את הרים מכולות, איך לעקוף את המצוות. טוב, יפה מאוד, זכינו. ברוך ה' לעולם. אמן ואמן.